ועם ישראל שנכנסים בארץ ישראל, לקרוא קריאת שמע פעמיים חוגגים. מה הקשר? מה הפיוט בתניא שם? תניא שם, אלתר רבי שואל, בקשר למצב, זאת אומרת, צריך לשומר שירד לי פה למטה. לשומר שירד לי פה למטה, אז יש לו הבעיות, מה שקורה פה בעולם, וכל הפיתוי שיש לו בעולם. ואז מתחיל הבעיות. הרב אומר, שעל ידי זה שיהודי יזכיר לעצמו ככה עוד רבר בתניא. את העניין הזה העניין הזה של מסירות נפש, מה שיהודי הוא מוכן למסור את נפשו. ולמסור את נפשו באופן כזה שמוותר לגמרי על חייו. וזה כל יהודי יכול לצייר לעצמו. הרי אני מוכן למסור את נפשי כל רגע, בזמן שזה יידרש, השם ישמור, ובממש למסור את עצמו. הוא מוותר על כל חייו, מוותר על כל התענוגים והתפנוקים של הגוף, הוא תפס עצמו מקום באותו רגע, והוא מוכן למסור את נפשו. והרב אומר לך, זהו הטעם. לא מוציא במשך רבינו, דור שנכנס לארץ, שיקראו קריאת שמע פעמיים בכל יום, בעל שנכנסים לארץ ישראל. בארץ ישראל מתחיל המסע שמתחילים להתעסק בענייני העולם, שישנו תברוך עדיך, שישנו תברוך רמך. במדבר לא היו צריכים להתעסק עם ענייני הקטנות של העולם. אבל בארץ ישראל מתחיל להיות התעסוקה עם עניינים הגשמיים. העניינים הגשמיים הם יכולים לפתות, והם יכולים למשוך את האדם לעניינים הגשמיים של הדברים. לכן ציווה מישר רבינו, ככה עוד רבינו את האינטרק חוברי, שלהגיד קריאת שמע פעמיים בכל יום, שכל אחד על ידי אמירת קריאת שמע יזכיר לעצמו שהרי אני מוכן למסור את נפשי לגמרי לוותר על כל המציאות שלי הגשמי. רגע שהוא יזכיר לעצמו, אז זה יוכל להתמודד עם המציאות של הגוף והנפש הבאמיס, מה שמבלבל אותו. להגיד הגוף והנפש הבאמיס, הרי כל הדברים האלו באמת הם לא תמצאים עצמי מקום. המציאות, הזהות האמיתי שלי, מתי אני נמצא עם עצמי ואני מרגיש שזה אני, מתי שאני מוסר את נפשי ואני כל כולי, אין לי שום מציאות אלו, כשאני קשור לקדוש ברוך הוא ואני לא מוותר על זה. הרוצה הרב אומר במיינו, ואיש ואחת, מה זה מייצגת? בכלים ריקים, אז הרוצה הרב אומר, על דרך מה שנאמר בתניא פרק רבי, לקרוא כי ישמע מיינו. אני מדבר לעצמי, אני לא אומר פה, אני לא... כן, יש לי פה משפיע בלי עין הרע, משהו, אני זוכר אותו בזמן שהוא היה עוד בחור. ולא רק שהיה בחור, אני זוכר אותו שהיה עוד ילד קטן. זה אתה לא זוכר שאני זוכר אותך שהיה ילד קטן. הוא היה משהו כזה מיוחד, מיוחד. הוא גאים. אבא שלהם על הדבר, אבא שלהם היה ראש כאילו לספק, אנחנו למדת לספק. היה רובן. היה רובן. כן, אני זוכר מה שאנחנו זוכים מאז. זה בריך יום משנה טוב. מה נגיד? אני חשבתי לעצמי, מה הרבי מתכוון? עשו שמן אחד קטן. הרב אומר הרי את המים. הוא אומר, הרבי אלינו, כל אלי אלינו, מה אנחנו יכולים לעשות? ונמצאים היום בהתמודדות לא קלה. לא קלה. התמודדות שלא הייתה. לא נכנס עכשיו לפרטים, כל הארגונים שיש היום בעולם. במיוחד לדור הצעיר, אנחנו פה המקום לדבר על כל הדברים, על כל הנושאים. אני חושב שהרבי פה במים הרבי נותן איזושהי תרופה, לא נמצאת באף מקום אחר. כל אחד, כשהרבי חילק דולרים, 7 שעות יום ראשון, הרבי יצא להתוודויות הרבה פעמים, לא רגילו, אף רבי לא... הרבי נתן מעצמו שיראו אותו יותר מכל רבי. דיבר, חמרים, שיחות, מכתבים, יחידיות, יחידיות, זה ממש יום ראשון, שבחלוקת דולרים זה היה המשך את היחידות. מה הרבי נתן לנו? כל מי שרק עבר ביד הרבי וראה את הרבי, נהיה הקשר שלו עם הרבי. לא יודע, כל אחד, אני לא אומר את זה פרוטלית, כל אחד, הרי כאילו שרואים היום את הווידאו, מסתכלים על העיניים כאילו שעוברים, ומסתכלים, לשנייה אחת כמה זמן זה לוקח שעובר, והרב נותן לו דולר והוא ממשיך הלאה. הרב נותן לו את הדולר, הוא מסתכל על הרב, על העיניים שלו רואים. הוא היה רוצה להישאר ככה עם הקשר הזה, מה שהוא רואה את הרב, הרב הרב הוא אומר, לא, העולד הוא לא מעולמים. לפעמים הוא ככה עומד, בבולבל, לא יודע אם צריך להמשיך, לא יודע אם צריך לתת לו בעיטה, שימשיך הלאה לפעמים.
טוב, אני לא אומר שאני צריך לראות את זה, אבל אני לא יודע את זה. אבל לפעמים, לפעמים, הקשר שלו נהיה, הרבי נתן מעצמו, שיהיה קשר עם כל יהודי באשר הוא. לעצום את העיניים, מי שהיה לפני גימותם עצמו ראה, זה מה לדבר. מי שאחרי גימותם עצמו, זה וידאו היום, תמונה. לעצום את העיניים, ושם, את האסור שמן הזה הקטן, ושם שהוא יגיד לעצמו, מה עם הנגרים האמיתיים שלי? מה עם המצב שאני מזהה? מי זה אני? מה זה אני ומי זה אני? איזה רגעים זה אני? זה השטויות מה שיש לו בעולם. זה הרגע הזה, מה שאני רואה את הרבה, כשאני מרגיש כל כך נעים, ואיך אני... זה המציאות האמיתית שלו. עכשיו שהוא נזכר בזה, והוא חושב על זה, אז במילה הכלים ריקים, והם צריכים לעשות כל יום ביום. את הסוג שמן הזה, להיזכר, להתחבר ולהתקשר. לי יש לי חתן, שהוא נמצא שליח בגרמניה, והאח, גם כזה בפרנקו, יש גם כחתן שם, יש לי ישיבה שם, והוא שם עם הבחורים, וגם קישורים שם, שם בפרנקו יש ירידים, מה זה ירידים? ירידים זה פעם בסיפורים, אני יודע, ביהודותי, אני קורא עם ספרים, כמו היום שיש לספרות של הילדים ובלי גבור. אז אני אומר, גם בספרים, ואחד מהדברים, הסיפורים שמספרים שם, הירידים בלייפציג. כל מיני סיפורים, אני בלייפציג, אבל אני שם כל העולם שם, אתה מתגלגל. והיום הירידים, גם לייפציג ופרנקפורט. רוצים להפעיל את זה ללייפציג, בחזרה. ככה שמה. כמעט שמי של משיח, הכל צריך לחזור לקדמותו. זה שיש בו הולכים, הוא חלקים על חמש לפני המים, הכל צריך. זהו, להיות כמו של תחילת הבריאה, אז זה מתבטא גם כמציאות העולם כזה שנקרא. טוב, בואי. אז שם, בפרק, יש לי רגיל. ואני עבדתי, הייתי פרק, גנים, ארבע פעמים בשנה. זה רחובות שלמים, כל רחוב זה חצי ארץ גדול, זה מה שיש לו. ושם הירידים, יש לו יריד לריהוק, יריד לייצור בית, ירידים לבדים, ירידים, כל מיני ארבע סוגים של ירידים. באים הרבה יהודים, לעין הרע, יהודים חרדים, כל העולם באים לשם. שם בפייר, שלבחור, להתפלל באמצע השבוע, זה רק אצל חב"ד. יהיה בית כנסת גדול מאוד, לעין הרע, שם בפרנקפורט של הקהילה, רק בשבת. ובחור, מנחם מאירים, צריכים להגיע לחב"ד. אז מגיעים שם בזמן הירידים, אז מגיעים שם הרבה יהודים מכל העולם. פעם אחת נכנסו שני יהודים מהאמריקאים, הם התפללו שם מנחה, אחד מהירידים, ואחרי המנחה הם ניגשו לבחור, שמעתי מהבחור את הסיפור, ואמרו לו, ושאלו אותו, פה זה פארץ? כן. אז אמר, אני מכיר סיפור מהרבי, ובאת שאתה לא שמע, אתה רוצה לשמוע? הוא אומר, לבחור, כן, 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 רוצה לשמוע, אבל אני רוצה לספר לך. ראית, אני נכנס לפה, כמו לך, זה אחי. אנחנו משתייכים לארצות הברית ליום ישראל. זאת אומרת, יום ישראל, יום ישראל, זה פה בארץ, כמו פה. ישראל הצעיר. כן. לא חשוב אותי מה בדיוק, מה זה. עם ישראל, כאילו. והוא אומר, ואנחנו נתחיל. הגענו לפה, את מלא נגיד לכם. הוא אומר, אני, יש לי סיפור אישי עם הרבה. אני, היה לי דבר, אני אחרי החתונתי, כמה שנים, ממש כמה שנים, לא זוכר, היה בין 8-10, 800 איש, לא זכיתי לילדים. פעם מישהו אמר לי, תשמע, לך לרבן, היה עוד, לפני תופשים אמר לך, היה עוד מנים שהיו יכולים להיכנס ליחידות, ואמר לי, תיכנס ליחידות לרבן, הרב מלובביץ', הברכות לילדים, הוא מאוד מאוד מתייחס, הוא עונה, הוא עונה ברכות, והברכות האלה לילדים זה מאוד עוזר. זה אומר, תיכנס. אמרתי לו, אני לא חמדניק, ואני לא עושה מה שהרב מבקש. אני מבייש, אני אכנס לרב, לא שיש לי בעיה, לכן אני אבקש מהם ברכה. אז הוא אמר לי, זה שמותם איתי, זה אמר, אתה לא מוכן להיכנס ליחידות, אפשר גם כי לכתוב מכתב, לכתוב מכתב ותבקש מהם ברכה. וככה עשיתי. אז כתבתי מכתב וביקשתי ברכה, ילדים. אומר עובר שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, חמישה חודשים, שנה, שנה וחצי, שנתיים ימים, ראי,
חיכיתי שנתיים ימים. מגיע תשובה מהרבי. כעבור שנתיים ימים, הרבי כותב לי על זה שאתה כתבת מכתב ברכה על ילדים, ומברך אותו. באותה שנה נולדו לו תאומים. הוא אומר ככה בפירוט הדעת, כנראה הרבי פיצה אותי, שנתיים הוא לא ענה לי. תאומים. והשמחה שלנו לא היה גבול. מה שלנו, אני וזוגתי, השתנה כל הזמן. הוא אומר, ואנחנו, כשהרבי התחיל לחלק דולרים בימי ראשון, אז כל יום ראשון שהיה קרוב ליום ההולדת של התאומים, אז היינו מגיעים אותו יום ראשון, אני וזוגתי ועם התאומים, היינו פשוט אומרים לרבי תודה. תודה על הברכה שלנו. והנה שני הקבלים. כל פעם אומר, הרבי קיבל אותנו בכזאת שמחה, בכזאת חיוב, הרבי עוד היה מעיף עלינו ברכות, ופשוט היה נעים לבית לבוא, כל פעם. אומר, חובוב עודר, א', טוב שין נון בין, זה היה היום הראשון, האחרון, בינתיים, שהרבי חילק דולרים. זה היה בדיוק יום ראשון שקרוב ליום ההולדת של התאומים, אני וזוגתי, הבנים, עברנו בחלוקה דולרים ועוד פעם הרי מסתיעי וקיבל אותנו פשוט מתאר לקבל אותם כל שנה אנחנו רבי נתן כל אחד מאיתנו דולר ואנחנו משכנו ללכת הרבי ירדים אותנו בחזרה לאשתי, הוא רמז שאשתי תחזור היא חזרה לרבי בחזרה הרבי נותן לה עוד דולר ואומר לה, כפליים מתושייה היא חזרה אליי טוב, אומר, אני גם כי ניגשתי מיד זה כפה חשייה, אנחנו לא ביקשנו שום ברכה ושום דבר שהיה חסר לנו מה הרבי אמר, והיא כפה לא הבנו מה הרבי אמר אבל אותה שנה נולדה לנו אחת דקה הבנו שכפה עם תשייה זאת אומרת, הברכה אומרת שהרבי נתן לתרומים אז הוא אומר לבחור הצעיר הוא אומר, אתה יודע מי הרבי שלך אתה אומר לנו אנחנו לא העזנו לבקש רצינו גם כיפה, אבל אנחנו כל כך שמחנו עם התאומים שהרבי ירח אותנו לבקש עוד, לא העזנו, פשוט התגשנו לבקש. אבל חובוב, פעם האחרונה שהרבי חילק דולרים והרבי ראה אותנו, אז הרבי דאג לנו יותר ממה שאנחנו דאגנו לעצמנו. פעם האחרונה שהרבי חילק דולרים, אז הרבי העניק לנו שיהיה לנו גם כיפה. אז הוא אמר, אני לא הפכתי להיות חסיד בבית, אבל הרבי יש לו אבא. אבא, שהוא אבא, הוא דואג לכל אחד ואחד, לכל פרט ופרט, מה שאבא דואג אומר לכל ילד. וזה לכל אחד ואחד. אני טוב, הוא עוד רגע, רק כמה פעמים. מחר זה יום מהעבודה. בין הזמן. הוא עבד בין הזמן. עבד בין הזמן. לא מתפללים, לא לומדים, לא לומדים. חיים וחיים. Thank you.